לרב סמל בכיר משה רוסמן, מזכרת מיום א', תיעוד מלחמת יום כיפור, י' בתשרי עד כ"ח בתשרי, מתעוז מצווה ועד קילומטר 101 במצרים, בכביש סואץ קהיר, במסגרת פלוגה ג', אלוף משנה, תגביר את הכל, בועז אמיר, וגדוד 52 בפיקוד אלוף עמנואל סקל, ומח"ט 401 רב אלוף דן שומרון ז"ל, ואוגדה 252 בפיקוד אלוף מנדלר אלברט, ואלוף קלמן מגן זיכרונו לברכה, בהוקרה סגן אלוף אבי גור. זו המתנה שלי אליך היום 16 באפריל 2023. אנחנו נמצאים בביתו של משה רוסמן בקריית ביאליק, ואנחנו זוכרים גם שהתאריך העברי הוא כ"ה בניסן התשפ"ג, ואנחנו נשמע היום את סיפורו של משה, שהוא גם היה בפלוגה שלי בקילומטר 101, ואני זוכר שהוא היה חייל מצטיין בעיניי, עד כדי כך שהמלצתי עליו, והוא הגיע לבית הנשיא כחייל מצטיין גם של הפלוגה, גם של הגדוד, וגם של החטיבה, וגם של האוגדה, וכל הכבוד לו, בוא נשמע את סיפורו. דבר. שמי משה רוסמן, אספר על עצמי בקיצור, אני יליד קריית שמונה שבצפון, נולדתי ב-30/8/53, הייתי בקריית שמונה עד גיל 15, בגיל 15 עברנו לחיפה בעקבות הקטיושות שנפלו בקריית שמונה, ההורים החליטו שאנחנו עוברים, הגעתי הנה בגיל 15 לחיפה, כשבעצם היה לי מאוד קשה, היה לי מאוד קשה להתקבל כאן בחיפה, כל המחשבות וכל המעשים, כל מה שהיה, היה הכל שונה ממה שבקריית שמונה. החיים כאן בחיפה היו אחרים, אני הרגשתי שהשפה אפילו היא שפה אחרת מה שדיברנו בקריית שמונה, כך שהיה לי קשה מאוד להתאקלם. לקח לי זמן והחלטתי ללמוד מקצוע, למדתי שנתיים תיקון שעונה רכב, מה שנקרא מחליקה עדינה, ואז קיבלתי צו גיוס לנובמבר שנת 71. מכאן מתחילים החיים הצבאיים שלי. הגעתי לבקום כמו כולם. רגע, לפני שאתה מגיע לבקום, תספר על אבא ואמא. אבא ואמא שלי ילידי רומניה. הם עבדו מאוד קשה, למה שנקרא לגדל תינוק במעברה. אבא עבד קשה, אמא עקרת בית, ואחרי זה גם סייעת בגן. בהתחלה החיים לא היו קלים, די קשים, בוא נאמר, בעיירת פיתוח, כמו קריית שמונה. ועד שעברנו הנה, בעצם, בחיפה. נמשיך, הגעתי לבקו. רגע, תגיד שאבא היום בן 95, תגיד קצת דברים טובים. טוב, אבא שלי עוד חי, אמא שלי נפטרה לפני כ-3 שנים. אבא שלי חי, הוא מתקרב ב-95. הוא גר בסמיכות אליי, אנחנו כל המשפחה בעצם גרים בקריית ביאליק, כמה רחובות אחד מהשני, וסך הכל בסוף הסתדרנו, בוא נאמר. אבל מתבגרים וזהו, משתדלים כל המשפחה לעזור לאבא כדי שירגיש טוב ונוח. וזהו זה, פחות או יותר. בקום. הגענו לבקום,
הגעתי לבקום, היינו שם שבוע ימים בבקום, ולא כמו שהיום נותנים לבחור לחיילים כמה מקומות. לי אמרו, אתה בשריון, גם אם אתה לא רוצה, כך שהגעתי לשריון. בהתחלה לא מצא חן בעיניי כל כך, אבל אחרי זה בגלל שאבא בעצמו היה שריונאי, אז זה היה בשבילי מצב כזה, זה כאילו להראות לו שגם אני יכול. אז זה קצת דרבן אותי. עשינו את החיול בבקום, וכמו כל שריונאי כמעט בתקופה ההיא, הגענו לרפיח. רפיח היה טירונות מאוד מאוד קשה, במיוחד בשבילי. הייתי נער צנום, אולי שקלתי 68 קילו אז, והיה לי קשה, כי איתי בפלוגה היו קיבוצניקים שאי אפשר היה להשתוות אליהם, הם היו נמירים או עריות, ואני איכשהו הייתי צריך כל הזמן לדדה מאחור, אבל לא הסכמתי בשום אופן ליפול, מה שנקרא, ואיכשהו עשיתי את כל המאמצים וסיימנו את הטירונות אחרי 3.5 חודשים בערך, משהו כזה. ואחרי זה, כמו כל טנקיסט, מקצועות, בג'וליס, אני נבחרתי להיות נהג טנק. הייתי נהג טנק, היינו בג'וליס 2.5 שבועות. ואחרי ג'וליס, בעצם פיזרו אותנו לחטיבות, לאוגדות. אני הגעתי לגדוד 184, שישב ברפידים. המח"ט היה אמנו, אמנו רשף. אלוף משנה. אלוף משנה. ואת הצמ"פ עשיתי שם. גם 3 חודשים נראה לי שזה צמ"פ או משהו כזה. שוב, מה שנקרא טירונות מספר 2. קשה, לילות בלי שינה. עברתי את זה די בהצטיינות, די בהצטיינות. זאת אומרת, הייתי נהג, אבל עשיתי את מה שצריך לעשות בצורה הטובה ביותר. לצערי, אחרי שהתרגלתי לגדוד והכל, אז בסוף טקס הצמ"פ החליטו ששני צוותים צריכים לעזוב, ואז בחרו בי ועזבתי לגדוד 9. הגעתי לגדוד 9 בדיוק כשהוא ירד לקו. גדוד 9 זה הגזרה הצפונית של התעלה. הגעתי לשם, קיבל אותי איזשהו אסר שם בבלוזה, ולא נתן לי להיכנס לשלישות עד שלא עשיתי סריקה וניקיון שם בכל הגזרה. רק אחרי זה הכניס אותי לשלישות להגיש את המסמכים, ושלחו אותי למה שנקרא בוקרשט, מעוז בוקרשט או טעוז בוקרשט, נראה לי טעוז בוקרשט. מעוז בוקרשט, והייתי במעוז בוקרשט. אחרי חודש הוחלט בגדוד שעושים יום הורים, ואבא שלי הגיע לבלוזה, עשינו יום הורים, שלפו אותי מהמעוז והביאו אותי ליום הורים. היה מאוד מאוד מרגש, ההורים הגיעו, דאגו להם עם כיבוד והרבה דברים טובים. הצטרפנו אל ההורים, אני זוכר, בנסיעה לכיוון קנטרה, על המים. כמובן המג"ד הראה להם את מה שצריך להראות להם. זה היה יום מאוד מעניין, מאוד מרגש, וכמובן הטיסו אותם חזרה לארץ, ואני חזרתי לבודפסט. סיימנו את בודפסט, סיימנו את הקו, עלינו חזרה לעורף. בעורף השתלבתי דווקא במה שנקרא בפלוגה הוותיקה. יום אחד אני רואה שאוטובוס צבאי מופיע ליד מפקדת הגדוד, ואני שואל את המ"פ שלי,
מה האוטובוס הזה שאני רואה שחיילים הולכים, ואומר לי אלה חבר'ה שעולים לקורס מטאטים. אז שאלתי אותו, מה הייתי? אמר לי, אני מצטער, בגלל שלא היית בגדוד שלנו, אז אין לי מושג אם אתה ברשימות, לא ברשימות, איך היית בצמאפ, לא היית בצמאפ. אני הבנתי מיד שאם אני לא עושה מעשה, אז אני לא מפקד פנק יותר. ולקחתי את הרגליים, הלכתי לגדוד, דפקתי בדלת של המגד, איך שאני רואה מפחד, הפקידה רצה אחוריי, נכנסתי אליו, הצדעתי כמובן, אמרתי לו, מגד, יש לי שתי דקות לדבר איתך. הוא בהתחלה הרים גבה וכעס ככה, אבל אחרי זה הוא אומר לי, מה זה כל כך היה דקות שהתפרץ, אז אמרתי לו, ואני בשם. נכנסתי אליו, אחרי שנכנסתי אליו, נעמדתי מולו, וכנראה שהפקידה הלכה וקראה לרס"ר המשמעת ואמרה לו שמישהו מתפרץ למג"ד. הוא נכנס, הרס"ר המשמעת נכנס בפנים, מי אתה, מה אתה? המג"ד אמר לו, זה בסדר? תן לו לדבר. ועמדתי ליד המג"ד ואמרתי לו, מפקד, אני חייב לומר לך משהו לפני שהאוטובוס בחוץ לא ריח. אומר לי, מה? אמרתי לו, תשמע, אני הייתי ב-184, אין לך פרטים עליי כל כך, אבל אני הייתי שם מצטיין, אני חושב שאני צריך לעלות על האוטובוס לקורס מטאקי. הוא הסתכל עליי, הוא לא ידע בהתחלה איך להגיב את זה, אז הוא אמר לי, איך קוראים לך? אמרתי לו, רוסמן משה, תמתין לי על הפקידה, אני תקף אתפנה אליך. בינתיים הוא עשה טלפון לגדוד ל-184, אמרו לו את מה שאמרו לו, הוא צעק לי חזרה, כנס, נכנסתי, הצדעתי עושו, ואמר לי, קח מהר את הדברים שלך ותעלה לאוטובוס. כל הכבוד. פשוט יוזמה ונחישות. של אדם שרוצה להיות מפקד בצה"ל. לקחתי את הדברים שלי, רצתי, הספקתי לעלות על האוטובוס, או אפילו שמעתי אותו צועק לרס"ר, תעכב את האוטובוס עד שהבחור חוזר. וככה הגעתי לשיפטה. שיפטה שוב, 3 חודשים זה היה, קורס מטאקים. אולי קצת יותר. טירונות שלישית, כן? היה לנו טירונות שנייה בצמא, אבל זה טירונות שלישית בקורס מטאקים. זה היה נורא קשה, קורס מטאקים, שכל הזמן יש מין איום כזה, מאיימים עליך כל הזמן, אם אתה לא תהיה טוב, אתה עף מהקורס, וזה ליווה אותי לכל אורך הקורס, האיום הזה. הייתי בטנק מימים, והיה לי לוקר, בסוף זה נגמר, סוף קורס מטאקים ושיפטה, ההורים באים לשם, מה שנקרא טקס סיום עם ירי ועם תרגילים, היה מאלף, הם לא ידעו שאנחנו קצת שמנו קצת מה שנקרא סולר על המטרות, כדי שזה בכל זאת ידלג ויהיה להם יפה. בסופו של דבר, סיימתי קורס מפקדי טנקים, כמובן קיבלנו סמלים בסוף הקורס, ויחד עם ההורים חזרנו לסוף שבוע הביתה. חזרתי איתם הביתה עם ההורים, ביום ראשון קיבלתי, זאת אומרת, במה שנקרא צו לחזור, אבל לא לגדוד 9, לגדוד 52. הגעתי למיתלה, לגדוד 52. בגדוד 52 החליטו שאני הולך לפלוגה ב', הסיעו אותי עם ג'יפ לפלוגה ב'. הגעתי לפלוגה ב', שישבה בדאוז נוצה. קיבלו אותי מאוד יפה בנוצה.
אני חושב שגם אבי גור היה אז שם. נכון. בנוצק כשאני הגעתי. די נחמד היה לי שם. ביקשו מהרסר שם, אני מנסה לזכור את שמו כל הזמן, בחור גבוה עם משקפיים. אתה לא זוכר. ביקשו ממנו, הוא אחד הוותיקים היה, שהוא יעשה לי מה שנקרא סיבוב בגזרה, הכרת השטח, וציפטו אותי לצוות שהוא אמור להשתחרר בקרוב. הוא היה צוות ותיק מאוד. ואני זוכר ביום הראשון או השני שבאתי לחניה של הטנקים, ועליתי על הטנק, הכרתי את החבר'ה, אז הם אמרו לי, אתה לא צריך לעשות שום דבר, אנחנו כבר עושים את הכל, אתה לא צריך לעשות כלום. אתה מתק חדש, אתה עוד עייף, תעזוב לנו את הכל. היה נחמד איתם, הם באמת היו חבר'ה שמבינים עניין. וישבתי בעצם בפלוגה בית עד סוף הקו. מה שקרה בסוף הקו, זה תמיד החדשים הרי נשארים בסוף. אז קרא לי המימפה ואמר לי, אתה נשאר כאן עם צוות ואתם מעלים את הטנקים על המובילים, צריכים להגיע כדי לקחת את הטנקים לעורף. אוקיי, כולם עולים על אוטובוסים צבאיים, נעלמים, ואני מתחיל לחפש את הצוות שצריך לעזור לי להעלות את הטנקים על מובילים. מתברר שהצוות עלה על אוטובוס ונסע, ונשארתי רק אני בנהג. וצריכים לעלות 12 טנקים על מובילים. טוב, עשינו את המשימה. הנהגים הוותיקים של המובילים הבינו שאני קצת בבעיה. אז עזרו. אם זה בכיוון, אם זה... אבל אז פעם ראשונה שהבנתי שאני מסוגל לעלות טנק על מוביל גם בלי מחבל. ככה לקח לנו... לקח לנו די הרבה זמן לעלות 12 טנקים מלמטה מהטעות ולעלות אותו לכביש למעלה לצומת. עשינו את זה והגענו רק מאוחר בערב והגענו לפלוגה בעורף. בפלוגה ב' בעורף, לצערי שוב, באו אליי ואמרו לי, לצערנו אתה עובר פלוגה. והעבירו אותי לפלוגה א' הוותיקה, שהיא הפלוגה שחולשת על מוצב המזח. הייתי שם, שוב, בקו. לאחר חודש וחצי, חודשיים, שהייתי בפלוגה א' בקו, אחרי שהכרתי את כל הגזרה, הייתי כמה פעמים בתוך המזח. אני קם יום אחד בעיר, בפלוגה שם, כשאני עם חום גבוה מאוד, מעל 40 מעלות. החובש לא יודע מה לעשות. מודד, עוזר, רבי כדורים, לא עוזר שום דבר. החום רק עולה ואני מאבד את ה... אני כבר שיקור, לא יודע כבר מה לעשות. ועד המ"פ מחליט שאני עולה על ריו ומעלים אותי למיקלה. הקיצור, אני מגיע למיטלה, כמובן שאני לא יושב קדימה, כי קצין היה צריך לשבת קדימה, ואני יושב עם חום גבוה על הריו אחורה עם קפלד. אז אני זוכר שהגעתי למיטלה, למרפאה, רופא בדק אותי, נתן לי שוב כדורים, אחרי שעה, שעה וחצי שהייתי במיטלה, כשהוא ראה שיש איזושהי בעיה שהוא לא מבין מה קורה, שהחום לא יורד, נותן הוראה להעביר אותי לרפידים. אני מגיע לרפידים. ברפידים זה כבר שם המרפאה הגדולה. במרפאה הגדולה כבר בודקים אותי יותר רופאים, ושמים אותי בחדר לנוח. מתברר אחרי שעשו לי בדיקות דם שם, וזה, שהחום יורד, אבל מיד מטפס חזרה ל-40 פלוס. ומחליט הרופא האחראי שם
שמחזירים מטוס ארקיה, שהיה כבר באוויר, מחזירים אותו חזרה לרפידים, כדי שהוא ייקח אותי לתל השומר. במטוס, אני נכנס למטוס עם חובש, במטוס אני רואה את עמנואל סאקל, המגד יושב במטוס, ואני עובר לידו, והוא אומר לי כך, כשתחזור, אנחנו מתחשבל. לא הבנתי מה, הייתי גם מבולבל, בחום גבוה, ישבתי במטוס, והחובש אמר לי, הוא אמר לך את זה כיוון שחושבים שלא לקחת את הכדורים של המלאריה. יש חשד כזה שבגלל שלא לקחת את הכדורים של המלאריה, אתה עם חום גבוה ואתה עם מלאריה. טוב, לא עניתי, לא היה לי זמן לענות את הדבר הזה. הגענו בטיסה, חיכה לי אמבולנס צבאי בנתב"ג. נסענו לתל השומר, הגענו למיון. במיון בתל השומר, הרופא שבדק אותי אמר לי, יש לך דלקת ריאות חריפה ואתה נשאר פה לפחות שבועיים. הייתי באמת בערך שבועיים בבית חולים, שם השארתי עד שטיפלו בי, אנטיביוטיקה, ואיך שהם מטפלים בדלקת ריאות. בסיום הייתי בבית סוף שבוע, חזרתי לגדוד 52, ובגדוד 52 ציפטו אותי לפלוגה ג' של בועז אמיר. הגעתי לפלוגה ג' של בועז אמיר, היה שם עוד מתק אחד חדש בשם אלי רדה, גם הוא הגיע לפלוגה של בועז אמיר. הספקתי להיות אצל בועז אמיר בין חודש לחודש וחצי, לא יותר, הספקתי להיות שם בפלוגה. יום לפני יום הכיפורים, ערב כיפור, זה היה יום שישי, בועז קורא לי אחרי הצהריים ואומר לי, אתה ונהג עולים לרפידים, יבוא ג'יפ צבאי מהגדוד ויקח אתכם, ואתם מביאים טנק משוקם שנמצא בסדנה ברפידים. אני לוקח את רוני פלציג, מגיע באמת ג'יפ, לוקח אותנו ואנחנו נוסעים לרפידים. ברפידים בגשח שמה, תחושה רגילה, שום דבר, אין אוכל, לא אוכלים, יום כיפור. גם בועז אמר לנו שהוא מבקש שלא יאכלו, לא אכלנו. בבוקר אני רואה שהמוביל שאמור לבוא לקחת אותנו לא מגיע. שאלתי את המפקד הגשח שמה, תגיד לי מה קורה? הוא אומר לי, תשמע, אני לא יודע, אבל מדברים שיש איזושהי בעיה ואתה תצטרך כנראה לנסוע על שחלים חזרה לתעוז מצווה. אוקיי, בסביבות 10 בבוקר, 11 בבוקר, נתן לי אוקיי, אמר לי, המוביל לא יגיע. עליתי עם רוני פלציג ונסענו על שחלים בערך 4 שעות. לפני שהגענו כבר למצווה, כבר ראינו את תמרות האשן, את הבומים, מטוסים שחלפו מעלינו, ואז הבנו שמשהו קורה. הטנק היה משוקם, לא היה מחומש, לא היה מזווד, ובקושי היה לי מכשיר קשר אחד שאפשר היה לשמוע את כל הקולות שקורים בסביבה. הספקתי בדרך ליצור קשר עם הגדוד, ובגדוד אמרו לי, לא יכולים לדבר איתך עכשיו, תגיע לפלוגה שלך. כשהתקרבנו למצווה, זה כבר היה בערך 2 אחרי הצהריים, 2 בצהריים, הגענו למצווה, במצווה היה אשן בכל התעוז, אומנם כבר הפסיקו להפציץ אותנו, כבר לא היה שם ארטילריה. אמרתי לרוני פלציק, תשים את הטנק בחנייה ובוא נרוץ פנימה לתוך התעוז. זה מה שעשינו, שמנו אותו בחנייה, רצנו לתעוז. בתעוז היו שם אנשי מנהלה, חימושניקים היו שם, והיה הרס"פ יהודה לויץ', והקשר שלנו דני דיין.
הצטרפתי להם, סיפרו לי פחות או יותר על ההפגזות שהיו עד עכשיו על התאוז. היינו מאוד צמאים ורעבים ואכלנו שם ביסקוויטים. ואמרתי לי, יודלביץ', בוא נעלה למעלה ונשקיף על השטח, נראה מה קורה. אני לא יכול להילחם, הטנק שלי הוא טנק חדש. אמר לי, אתה צודק, בוא נעלה. עלינו מתוך, יש שם מדרגות לוליאמיות, עלינו למעלה. למעלה יש עמדת ירי, עם סכים, לא צריך. ואני ויודלביץ' התחלנו לתצפת על כל האזור. לא ראינו שום דבר מיוחד בהתחלה, חוץ מהשן בכל הגזרה, גזרת התעלה, ראינו את השן. בקשר הבנו מה קורה. ותוך כדי שאנחנו עומדים, אמרתי ליודלביץ', תן לי קצת את המשקפת. תן לי לראות מה קורה. התחלתי להשקיף. ולא היה שום דבר. יודלביץ' אמר לי, אני יורד למטה כי יש איזה כמה רכבים של עזרה ראשונה, אמבולנס צבאי ועוד איזה ג'יפ שנכנסים לתעוז. יודלביץ' אמר לנו, אני הולך לבדוק מה קורה איתם. פתאום קיבלנו דני דיין שהיה בקשר שם, צועק לנו, סמ"פ מנדל, נפצע, והוא בדרך לתרוס. אוקיי, אז ירדנו לחכות לו. הוא לא לקח הרבה זמן, הוא הגיע עם הנגמש, עם החובש, עם הטנק שלו, ובאמת נכנסו פנימה ממש עד הכניסה לתרוס. ראיתי שהוא נפצע בגב, ראיתי את התחבושת, תחבושות ששם עליו צביקה החובש שלנו, והם נכנסו פנימה לתוך תוך התאוס. אמרתי לי, יודלביץ', תבדוק מה קורה פה עם החבר'ה האלה שבאו, רופאים, ראיתי שם כל מיני חברים של עזרה ראשונה, ואנשי טכני באו, ואני עליתי למעלה שוב. איך שאני עולה למעלה ומסתכל על ציר הג'ידי לכיוון התעלה, אני רואה שיירה של כלים מצריים בדרך אלינו, בדרך לתאוס. אני רואה את זה, אני יורד במהירות למטה, דרך ההר, לא דרך המדרגות, ואני צועק, המצרים לי עוד כמה דקות הם פה. בואו נעלה על הכלים שהגיעו, על השני אמבולנסים והנגמש, ונעזוב את המקום. סמך מפה, מנדל יוצא החוצה, ושואל אותי, מה ראית בדיוק? אני אומר לו, תשמע, שיירה שלמה של נגמשים, אוטוטו הם כבר פה, צריכים להיכנס פנימה לתוך התאוז ולהיסגר בפנים. הסתכל עליי, דיבר יודלביץ', זה אמר ככה, אני אמרתי ככה, ואמר כולם לתוך התאוז, וסגרו את הדלת אחריהם. אני צעקתי לצוות שלו, כולם על הטנק, הצוות שלו רץ לטנק, אני רצתי אחריהם, עליתי על הטנק, יצאתי מהתאוז, עליתי לגבעה שנמצאת צמוד לתאוז, ומשם יכולתי לראות הכל. בדרך כבר אמרתי לצוות שלי, נגמשים, טור נגמשים, מגיע כל רגע אלינו, תהיו מוכנים, אני אסע קצת לקראתם כדי לצמצם טווח, ונראה מה יהיה. הם באו, הטור שהיה בין 8 ל-12 נגמשים, אמפיבים, נעצרו ממש על צומת הג'ידי בכניסה ימינה למצווה. עצרו, על הכביש. אמרתי, זה ההזדמנות. תותחן שלי, זבצקי. אמרתי לו להתחיל לתווח. כיוונתי אותו מיידית לראשון. הוא ירה, זה היה כל כך קרוב, אולי 600 מטר. הוא פגע בראשון. מיד העברתי אותו לאחרון. הוא פגע באחרון, ואחרי זה אמרתי לו, תתחיל לפגוע כמה שאתה יכול. הורדנו שם בסביבות 7-8 כלים על הכביש. היתר הצליחו איכשהו לצאת מהתסבוכת שהם היו והמשיכו לכיוון הג'ידי, אבל לקחו לדיונות, לא על הכביש. בשלב הזה חזרתי חזרה, אמרתי לצוות לחזור חזרה לעמדה, ירדנו קצת נמוך כדי שלא נבלוט. וקבענו שזאת תהיה
העמדה שלנו. כאן אנחנו נהיה כמה שאפשר, כי אנחנו לא בולטים לגבוה. יודלביץ' עלה למעלה ונשאר על העמדה מעל התעוז. הוא קורא לנו ואומר שהוא לא מסתדר עם ה-F3. ניסינו להגיד לו בקשר, תעשה ככה, תעשה ככה, לא עזר. עליתי חזרה עם הטנק, נסענו ליודלביץ', ביקשתי מהטנק השאר שלי, אביחי, לקחת את ה-F3 שלי ולשים בעמדה של יודלביץ'. הוא עשה את זה צ'יק צ'אט, לקחנו את שלי, הלך, שם ליודלביץ', העמיד לו את זה אפילו, הראה לו. יודלביץ' היה צנחן בעברו, אז היינו בטוחים שהוא בעניינים ולא צריכים להסביר לו איך להשתמש בנשק. וחזרנו עם הטנק חזרה לעמדה שלנו. נשארנו שם, לא עבר הרבה זמן, התחיל להחשיך, זה היה כבר בשעה 5:30-6 בערב, התחיל להחשיך, ראינו ארבעה נגמשים שלהם בטווח של 1,000-1,200 מטר מאיתנו לכיוון פנים השטח שלנו, והתחלנו לקלוע בהם מרחוק 1,200 מטר, פגענו בשניים, שתיים השניים, ראינו את החיילים, את אחר, שהם קופצים מהנגמש, משאירים אותו שם, ובורחים. הנגמש הראשון התלקח. אוקיי, אמרנו, זה שלנו, עשינו, אנחנו לא עוזבים את ה... החלטתי שאני לא עוזב את התאוס, אני נשאר שם. נשארנו שמה, בשעה 8 בערב בערך, אנחנו שומעים קולות של מנוע. אנחנו היינו מדוממים כדי שנוכל לשמוע טוב מה קורה בגזרה. ממש לפנינו, בכניסה לתרוז, שני נגמשים שלהם, של האויב, עצר ולא ידע להחליט אם הוא נכנס לתוך המעוז או שהוא רק נעצר ליד השער. ויודלביץ' צועק לי בקשר, רעש, נגמשים ליד השער הזה, זהו. אמרתי לו, למה אתה לא יורד במקלל? הוא אומר, יש לי תקלות, זה יורה בודד במקום... זהו. אמרתי לו, אתה יודע מה? בסדר. לנו יש בעיה במקלעים גם, אבל יש לנו תותח. נתתי פקודה לנהג להתקרב. התקרבנו בערך 300 מטר מהשער. הרבטנו לשם 3 או 4 פגזים. שני הנגמשים עלו בלהבות. מלא חיר ראינו, רץ לכל עבר, ירינו עוד פגז אחד לכיוון חיר, וחזרנו חזרה לעמדה שלנו, דוממנו והקשבנו מה קורה. יודלביץ'. בקיצור, ניצחונות מהיום הראשון. מהיום? זה כל מה שאתה מתאר, זה ביום הראשון. עריך ביום הראשון כבר צולף, פוגע, משמיד את החבר'ה שניסו מהמצרים להיכנס לתעוז בונקר הטנקיסטים שנקרא מצווה. למעשה אתה היחיד שנלחם את המלחמה על הבונקר של הטנקים של פלוגה ג' בפיקודו של בועז אמיר, אז סגן, היום אלוף משנה. בהחלט, נכון. וגם הרגשתי שאני... זאת אומרת, כשאתה נלחם, אין לך אפשרות לחשוב אולי אני אעשה ככה, אולי אני אעשה אחרת, אולי... אין לך, אתה נלחם באינסטינקט. זאת אומרת, אתה רואה משהו, ההחלטה היא מיידית. אין לך הרבה זמן לדעת מה עושים ואיך עושים. אתה, מה שאתה עושה, עושה. יש לך את הצוות למטה, אתה מלמעלה רואה, מסתכל עליהם, רואה את הצוות. הם נמצאים למטה, הם לא יודעים בדיוק מה קורה בחוץ. הם מסתכלים עליך, אתה המפקד, הם מסתכלים עליך, לפי התגובות שלך, הם מנסים לדעת מה קורה בחוץ. אתה הבנת שזו מלחמה? אתה הבנת שזה קרב? מה הבנת? תראה, בהתחלה היה... אתה יודע שזה קרב, אתה לא מבין איזה קרב, אתה לא מבין את עוצמת הקרב. אתה לא יודע למה אתה הולך, אתה לא מבין איך הם הגיעו אליך. אתה יודע שבועז נמצא שם עם כל הפלוגה, אתה לא מבין איך המצרים הגיעו אליך. אתה חשבת שאתה בתעוז, אתה
הם לא יגיעו כל כך רחוק. אבל הם הגיעו בגדול, והם... הם... זאת אומרת, הייתי חייב לעשות משהו. הייתי... לא הייתה לי ברירה. ואתה השמדת אותם בגדול. אני השמדתי אחד אחד, והיה לי יותר מאוחר לקראת 9-10 בלילה. היה לי קבוצה גדולה מאוד של חירניקים שהתאספו מכל הנגמשים האלה, ועלו ברגל ממש לקראתי, לקראת הטנק. ראיתי אותם ממש באים מולי. עלו לרגל ואתה קצרת אותם. ואמרתי לנהג לעלות עליהם. הבנתי, זאת אומרת לא יריתם, אלא דרסתם. כן, ירינו בתותח, במינימום הורדנו את התותח למטה. איזה פגז יריתם? לדעתי זה היה חזון. אוקיי. ירינו, ואמרתי לברזיל הנהג, תעלה עליהם, וברגע שהוא התחיל לנסוע כלפי מטה ולעלות עליהם, אני זרקתי 3 או 4 רימונים עליהם, על כל אלה שראיתי אותם שהם בורחים בצד, שהם עברו לי ממש ליד הטנק, ליד הזקן עברו לי. זרקתי עליהם, ביקשתי מאביחי, שיעלה עם האוזי שלו למעלה, אביחי זה הטנק השאר. כן, והוא ירה עם האוזי שלו, אני ירדתי עם האוזי שלי, זרקתי רימונים, ברזילי דרס, ונהיה שקט בכל האזור. זאת אומרת שהייתם מוקפים חיילים מצריים, נכון. חירניקים, נכון. אולי אפילו קומנדו מצרי, שזה מה שאנחנו יודעים. נכון. ואתם יכולתם להם. יכולנו להם, ועשינו מה שהיינו צריכים לעשות. בשלב זה, שעלינו חזרה לעמדה שלנו. ודוממנו, וכמובן כל הזמן בקשר עם יהודי. הרבה פעמים אמרתי יהודי לב, הפריע לי, אתה נכנס לי לקשר, וזה קשה לי לחשוב ככה. אבל אני מבין אותו, הוא פחד. הקשר שלנו, של הפלוגה, היה בהיסטריה נוראה. זאת אומרת, אתה נלחם בטנק, אבל אתה לא יכול שלא לשמוע אותו. עולים עלינו, גומרים אותנו, המצרים פה לבדלת. הוא היה ממש בטראומה איומה, אני מבין אותו. ואז אמרתי, זה הזמן לבקש, לדבר עם בועז. עד עכשיו לא דיברתי עם בועז. לא היה לי זמן לדבר עם בועז. ואז פניתי לבועז, וביקשתי שאם הוא יוכל לעזור לי. אמרתי, אולי תוכל טנק אחד שנמצא יותר לשלוח אחורה אליי, שיוכל לעזור לי כאן, לתת לי גיבוי. בכל זאת אין לי מקלעים ואני רק עם התותח. בועז אמר לי ככה, רוסמן, לא ד', לא 1ג', לא כלום, רוסמן, תצטרך להסתדר לבד עד שיגיעו מגדוד 46. בזה הסתיימה השיחה, לא דיברתי איתו יותר עם בועז. ואין תאר לך מישהו יודע מה היה לפי מה שהוא שמע בקשר, הוא הבין פחות או יותר. גם לא חשבתי שהוא יודע בדיוק מה קורה, כי זה היה קצת להגיד לבן אדם, רוסמן תסתדר לבד, אם אתה אומר למתק ותיק, אתה מצפה ממנו. על מתק, מתק שהוא אצלך בפלוגה בסך הכל חודש. אתה לא יודע מה הוא יודע, איך הוא יודע. הוא חדש, הוא בקושי מתק. אבל הוא שמח, כי כנראה שלא הייתה לו ברירה גם. כנראה. והירי פה ושם התמשך עד חצות. בסביבות חצות קראתי לדיין, שאלתי אותו אם מנדל נמצא לידו, אמר לי שכן. אמר לי, תבקש ממנו לעלות בקשר. מנדל עלי על הקשר, שאל רוסמן, מה אתה צריך ממני? אמרתי לו, אני צריך שתעשה תיאום מול פלוגה של 46, כי אני רואה כבר הוראות מתקרבים, שלא יהיה איזשהו מצב לא נעים, שהם יראו עליי. מנדל ישר הבין, הוא דיבר עם המ"מ שם זוטורסקי, הוא הכיר אותו, ובאמת קבעתי עם זוטורסקי שבקשר, כי היה לי את הקשר של מנדל, ששם הקשר היה לא של טנק רגיל, אלא היה, שגם שמעת מה קורה בחטיבה. ובאמת עשינו מין תיאום כזה שאני הדלקתי גם אורות, גם הוא הדליק אורות, והוא הגיע לידי, הציג את עצמו, ממן זוטורסקי אני זוכר. הוא אמר לי, ראיתי בדרך את כל הכלים השרופים, אני מבין שאתה עשית את זה. אמרתי לו, כן, אבל אם אתה כבר כאן, אם אתה יכול לעשות איתי
סיבוב מסביר לתעוז ביחד, שנוכל לראות שהכל בסדר, ואמר בהחלט כן. אני הצטרפתי אליו, כי הוא גם היה לו מקלעים, וכך עשינו סיבוב של 10 דקות מסביב לתעוז. הוא אמר לי, אין לי הרבה מה לעשות פה, אז אני אלך לעזור לבועז לפי הנועל שהיה קיים. וזהו, אני נשארתי שוב לבד, בדורקובסקי עם שני הצנקים הנוספים, המשיכו הלאה לתעלה. אתה הבנת מה קורה בתעלה? רק ממה שאני שומע בקשר. מה שמעת בקשר? המצרים עולים, המצרים עברו אותנו, המצרים, כל מיני כאלו, שתיים אחד, שתיים א', תיקח ימינה, אתה לא לוקח ימינה, צעקות של בועז בקיצור. צעקות של בועז אפשר היה תמיד לשמוע. וטורי, זה איתי, טורי אגמון. אחרי חצות, בועז פונה אליי, רוסמן, אתה יכול לראות כמה זיקוקים באוויר? כי אני חוזר לפלוגה. יריתי שניים של הזיקוקים, אמר לי, ראיתי. וככה הוא הגיע אליי בעצם, לפלוגה בסביבות 1-2 בלילה. והם התמקמו שם, בחנייה של הטנקים. לא עשינו כלום, ככה עמדנו שם. רק למחרת בבוקר, בועז הבין את מה שקרה מסביב לתעוז. לא אמר אוסמן, כל הכבוד, לא מה עשית, לא איך היה, לא איך אתה מרגיש, כלום, לא הגיב כלום. תסתכל עליי, דממה. אוקיי, זכותו. היינו עד הצהריים במצווה בלי לעשות כלום. כשהמצרים ממשיכים לרדור פנימה, ואנחנו מחכים לתחמושת ולדלק. כשסיימנו את זה, עשינו התקפה, אחת או שתיים, ואחרי זה שמנו פעמנו לכיוון פלוגה ב', שם היינו כמה ימים על על הג'בלאות של פלוגה ב', וככה זה היה. ציר המיטלה. כן, היו שם עמדות כאלה שהיינו עולים כל בוקר. רמפות. כן. והערב, אחורה, נחים. אנחנו בתרגיל שטף עם הצנחנים. יום התרגיל, אנחנו שועטים קדימה. נוחת עלינו מסוק, נצמד לג'יפ, מהמסוק יוצא הרמטכ"ל מוטה גור, קורא לאיתן ידיד לוי אליו, למסוק, איתן הולך, ואני רואה את איתן חוזר, מה שנקרא תשעה באב. אני שואל את איתן מה קורה, איתן אומר שהרמטכ"ל נזף בו, למה הוא לא נמצא על טנק. איתן עלה על טנק, ואני החזרתי את הג'יפ לפלוגה. בזה בעצם סיימנו את נבי מוסה, את התרגיל שטאפ, חזרנו. איך שחזרנו חזרה לטסה, לגדוד, הודיעו לנו שאנחנו עולים לאשקלון, לנופש. היינו שבוע ימים בנופש, איתן נעלם, בכלל לא היה שם, ואני הייתי מפקד הנופש. אחרי שבוע ימים, פעם ראשונה שאנחנו נמצאים בנופש. הגעתי כבר, מה שנקרא, קרוב מאוד לנובמבר, ואני צריך להשתחרר. ממש כמה ימים בודדים לפני שאני אומר שלום, מגיע איזשהו צו מהגייש, שאומר לי, אם תשתחרר, נצטרך לקרוא לך בצו 8, כדי לעשות הקמת גדוד. אם תתנדב, תהיה שבוע ימים בקבע, ומפה אתה תיסע לצאלים להקמת גדוד. הגעתי לצאלים מהבית כמובן, קודם הביתה, והיה איזשהו אלוף משנה מילואימניק, משהו ככה עם זקן, קיבל אותנו, אמר לנו מה אנחנו צריכים לעשות, וביקש מאיתנו לעשות מסלול טנק. רוסמן התנדב להיות ראשון, עשיתי מסלול טנק, הגעתי למסלול טנק, אמרתי לצוות הוותיקים מה עומד לפנינו,
וקורא לי עם אחד ואומר לי, אתה לא צריך להישאר כאן שבוע, אתה יכול עם הצוות שלך לנסוע הביתה. אני נוסע הביתה, בעצם נגמר, המשתחרר, חודש אחרי שאני משתחרר, אני מקבל מילואים בעזה, חודש ימים אני בעזה בתור חירניק, לא בתור טנקיסט. הבנתי שפה לא יהיה לי קל עם חיל השריון, ואשתי כתבה ללסקוב מכתבים, ולסקוב דאג שאני אעבור לחיל החימוש, והייתי בחיל החימוש בחיפה 27 שנים בקבע, ואחרי זה יצאתי לאזרחות והתעסקתי הרבה עם ביטחון של מוסדות החינוך. וזה תם כל קורותיי. אני רוצה א' להגיד, לומר תודה לאבי, לאבי גור, על המחווה שהוא עשה איתי וצילם אותי, ואני באמת חושב שכדאי לכולכם, לכל הלוחמים של השריון, לעשות את זה, לבוא לספר, להוציא את הכל מהלב, תשתחררו, גם לי היו הרבה דברים לפנים, תתקשרו לאבי ותבואו לספר את הסיפור שלכם. גם יהיה טוב לכם, גם יהיה טוב למשפחה, וגם הנכדים יראו אתכם בעוד כמה שנים, מה שעשיתם והזכרו את זה. תודה לאליהו בנון, שעדיין איתי בקשר לפחות פעמיים בשבוע, והוא זה שבעצם טיווח ביני לבין אבי גור, והוא היה גם טנקיסט אצלי בטנק בקילומטר 101. אז תודה לאליהו, תודה לאבי, תודה למשפחתי שיראו אותי בסרט הזה, ונתראה במסיבות השונות של החטיבה והגדודים והפלוגות. מצוין. בסיום הרעיון הזה שעשה איתי אבי גור, אני רוצה להודות לחברי, טנקיסט שלי, אליהו בן און, על זה שהוא בעצם תיווך בין אבי גור אליי, וזה היה דבר מאוד חיובי מה שהוא עשה. אני נהניתי מכל רגע, אני הוצאתי את כל מה שצברתי בפנים, ואני מאוד ממליץ לכם לעשות כמשותי, ושתלכו, תגידו, תדברו, תספרו, תוציאו, תנו לנכדים לראות מה עשיתם, והתקשרו לאבי גור, לטובתכם. ותודה למשפחתי היקרה, שתצפה, בעצם יודעים פחות או יותר מה אני עשיתי, אבל הם לא יודעים במדויק. מה שאנחנו רואים כאן, זה כל הצילומים במיוחד מהמאה ואחת. קילומטר המאה ואחת בכביש סואץ קהיר, חדוות הניצחון של חטיבה 401 שקיבלה את כתב הכניעה בנמל אדביה וסיימה את הכיתור של הארמיה השלישית. ואתם אולי לא יודעים, אבל משה הוא זה שהיה בהבטחה של אוהל שיחות בין הצבא הישראלי לצבא המצרי, ואפילו האלוף אהרון יביב, שהיה נציג הצבא הישראלי, הביא להם את מתנתו בשיחות עם הגנרל גמאסי, נציג מצרים, והמח"ט שלנו, דן שומרון, רב אלוף, רמטכ"ל לימים, הוא זה שנכח בכל השיחות, ולנו התגלה שבפרוטוקולים של משרד ראש הממשלה, שאנחנו אתרנו לבג"ץ וחשפנו אותם, שכבר אז הממשלה הישראלית סיכמה עם שר החוץ האמריקאי קיסינג'ר ועם נשיא סעדת שהשיחות הצבאיות בין צבא ישראל למצרים הם החלק הראשון לקראת מסע ומתן על הסכם שלום בין ישראל למצרים. ו-50 שנה שמרו את זה בסוד כדי לא לפגוע במהלך התקין של
יחסי ישראל מצרים והיחסים מול מדינות ערב שבאותו זמן החליטו לא מסע ומתן עם ישראל, לא הכרה בישראל ולא הסכם שלום. ובסוף גם ניצחון, גם מסע ומתן, גם הסכם שלום. מסקנה, צבא הגנה לישראל חזק ומנצח, מביא הישגים למדינת ישראל. אז תודה למשה רוסמן על הגבורה שהפגין בתעוז מצווה, בהגנה מפני חטיבת הנחתים 130 המצרית, שפלשה ביום כיפור בשעה 2 דרך האגם המר הקטן עם טנקים אמפיבים, והגיעה 10 קילומטר מהתעלה ופגשה את משה שהשמיד את כל מי שהתקרב אליו, וכל הכבוד לו, ועל זה הוא זכה בצלש מפקד האוגדה אברהם ברעם. ועוד הפעם לאחר מכן אני הכרתי בכל העבודה שלו, והוא היה אצלי בפלוגה, הייתי מפקד פלוגה ג' והחלטתי שאני ממליץ עליו לייצג את גדוד 52, פלוגה ג', חטיבה 401 ופיקוד דרום בטקס מצטייני הנשיא ובטקס הדלקת המשואות של השנה לאחר מלחמת יום כיפורים. וזה כבוד שלא הרבה זכו לו, ומשה זכה, וזה הבמה להודות לו על מה שהוא עשה אז. אז תודה, וכמו שמשה אמר, אתם יכולים להתקשר אליי 058-333-9859, וגם ליעקב חורין שהוא מרכז פרויקט דור כיפור, סיפור מקומי, וזה יוזמה שלו, ואנחנו ראיינו כבר מעל 500 לוחמים, והיד עוד נטויה. כרגע אנחנו מתרכזים בגיבורי התעלה, גיבורי חזית הדרום, שהיו להם הישגים שנלמדים בבתי ספר לקצינים ובאוניברסיטות בכל העולם. תודה ושנה טובה, שנת 50 למלחמת יום כיפורים. תודה.